עוד אירוע שמצוין היום בכנסת, יום הדיור, מצוין גם כן בשורה של דיונים בוועדות. אנחנו נשמע עכשיו קטע מתוך מה שהיה בוועדה לקידום מעמד האישה, חברת הכנסת יוסי יונה, ואחת האזרחיות שבאו לשטוח את טענותיהם על המצוקה הגדולה בתחום הדיור. הבעיה היא לא עם הקריטריונים, הבעיה שאין דירות. נכון. וככל שיהיה פחות דירות לקריטריונים, יוצא. באופן הכי הגיוני, יוקשחו. לכן אוקיי. המאבק שלנו צריך להיות חד משמעי להגדיל את המלאי של הדיור הציבורי, כדי שכל אחת שהיא זכאית באורך סביר, בלי שהיא תחס וחלילה תטיל מום בגופה או בתגדיל את משפחתה, כדי שהיא תוכל לקבל את הדירה. שכחו שאותם נשים שמחכות כבר הרבה שנים לדיור ציבורי, והילדים שלהם בסופו של דבר גדלו ועברו את גיל 18, כבר לא זכאיות לסיוע בשכר דירה, או שהוא נמוך מאוד ומגיע בסביבות ה-700 שקלים, או שהן לא זכאיות לו בכלל, הן בטח לא זכאיות לדיור ציבורי. זאת אוכלוסייה שהיא נעדרת מהשיח, אנחנו צריכים לזכור את זה. זה עדיין לא דיור מוגן, וזה כבר לא מטופלת בילדים קטנים. זאת אוכלוסייה של נשים שהיא פשוט נפלטת לרחוב, אנחנו רואים אותן. אנחנו עם חברת הכנסת אורלי לוי אבוקסיס, שלום לך. שלום רות. טוב, אז זה יום הדיור, והדיון הזה עסק בעיקר בדיור הציבורי, ואני תוהה ביני לבין עצמי, אם כבר מצאת את אותם מיליונים שהלכו לאיבוד בעקבות מכירתם של הדירות של... מה מיליונים? מיליארדים. בדיור הציבורי, והתראית על כך יותר מפעם אחת. נכון. הכסף נמצא כבר? תראי, אנחנו מדי שנה בשנה, אני אומרת אנחנו, כשדולת הדיור, אני, חבר הכנסת דוב חנין, אילן גילון ואחרים, וזה יום שאני דואגת להעלות את הנושא הזה לסדר היום, כמו שנושא לאורך כל השנה. אבל לא ייתכן שבמדינת ישראל ספינת הדגל החברתית צוללת למצולות, וכולם יושבים בשקט ועוצמים עיניים, ממש כמו שלושת הקופים. אנחנו יודעים, 3 מיליארד שקלים נגנבו, נלקחו, נגזלו מהדיור הציבורי, מאותם ילדים שהיום הם ילדים הומלסים במדינת ישראל. יש כל כך הרבה משפחות שמאחר שלא קנו דירות חדשות בכסף הזה, והוא הלך לסלילת כביש למעלה אדומים, הוא הלך לשיפוץ מבני ציבור, הוא הלך לשמירה במזרח ירושלים, הכל טוב ויפה וחשוב, אבל לא לשם כך או כך החוק. נאמר בשם הקלישאה, ככה נצטט את הקלישאה, עמונה במקום דימונה. כן, אני מכירה את המטבע הלשון החדש הזה, ולצערי הרב בנושא הזה אנחנו שוב פעם נתקלים במי שעומדים על הרגליים האחוריות, וזה משרד האוצר, שכל פעם מביא לנו בעיקר לקראת יום הדיור בכנסת עוד איזה צימוק פה וצימוק שם. זה כסף אבוד? כבר תראי, אפשר להכריז עליו כספים אבודים? אני לא חושבת שזה כסף אבוד. אני חושבת שהגיע הזמן שתהיה ועדת חקירה פרלמנטרית. ניסיתי לעשות את זה גם כשהייתי חברה בקואליציה וגם כשאני באופוזיציה. זה לא היה בתקופתה. אז האם קואליציה שומרת על שמה של קואליציה הקודמת כדי שהחבאה בתור לא תעשה לה משפט שדה? תראי, מה שקרה הוא זה שפקידים במשרד האוצר ממשלה נבחרת. הייתה החלטת ממשלה שהכספים האלה צבועים. היה גם הצעת חוק שדיברה על כך שהכספים האלה צבועים. אם כך, באיזה רשות העבירו את הכספים האלו? והפועל היוצא של זה, זה שחסרים היום עשרות אלפי דירות בדיור הציבורי, וילדים היום מוצאים מהבית בגלל שההורים שלהם לא יכולים להעמיד להם קורת גג. אבל משרד הרווחה בא ואומר, יש לי כלי אחד, אני יכול לדאוג לקורת גג לילד, אז אני אקח אותו החוצה, ישים אותו במסגרת חוץ ביתית. זה לא משנה אם זה עולה לי 15,000 שקלים בחודש, אבל במקום זה יכולנו לדאוג לדיור ציבורי. בפחות מזה לא היינו יוצרים את הטרגדיה של אותו ילד, לא היינו גורמים לו לנזק ולצלקת בנפש. אז אני רוצה לשאול אותך, בכל התוכניות הנוכחיות שיש במשרד האוצר ובמשרד השיכון, ואנחנו מכירים את נטו כחלון למשפחה ונטו לדיור וכל הדברים האלה. עכשיו האיגוח. כן, אז יש גם מענה למי שזקוקים לדיור ציבורי? לא אמיתי. לא אמיתי. אורית, אני שמעתי את השר יואב גלנד מדבר על כך שכן. הוא עושה מבחינתו את המקסימום, אבל בואי נזכור שבכל... כמה בונים עכשיו? אז אומרים שאחרי האיגוח, כלומר אחרי שאנחנו באמת נגייס און... איגוח זה מלשון איגרות חוב? איגרות חוב. ואני שואלת באמת, מה יהיה הערבויות של אותם איגרות חוב? האם אנחנו מסכנים את הדיור הציבורי? האם אנחנו מנתקים את הקשר? גם זה שהם בוחרים לעשות את זה דרך עמידר, אותה חברה שמבקר המדינה הצביעה לו פעם אחת על השחיתויות, על השערוריות וכדומה, ואנחנו נותנים לחתול לשמור על השמנת, מה גם שיש להם ניגוד עניינים מובנה, כי הם רוצים להיות חברה בהתחדשות עירונית, הם יקחו את הנכסים של הדיור הציבורי,
יספסרו בהם, יביאו דירות חדשות, כן. כן, אני לא סומכת, גם לא על הדרג המקצועי, וסליחה, גם אם בנקודת זמן, על חקיקה. למה אני אומרת חקיקה? כי אם עכשיו אנחנו נגח ונביא מיליארד שקל, מקסימום נוכל לקנות בזה כמה? 1,000 דירות. האם 1,000 דירות יפתרו את המצוקה של עשרות אלפי דירות? אנחנו יודעים שלפחות... כמה חסר? אנחנו היינו בעבר, בתחילת המדינה, 400,000 דירות בדיור הציבורי. אחר כך, כשהמצב גם התייצב, אנשים גם יכלו לעבור לדיור אחר, הגענו ל-150,000 דירות בשנות ה-80 וה-90. היום אנחנו בסביבות ה-50,000-53,000 דירות בדיור הציבורי, כאשר אנחנו משתתפים בשכר דירה ל-159,000 משפחות במיליארד 600 מיליון שקל בכל שנה השתתפות בשכר דירה, כי אין לנו את היכולת לשים להם קורת גג, אוקיי, כי לקחנו את הכסף. אם שכר דירה נותן מענה, אז... אבל שכר דירה לא באמת נותן מענה, כי הוא לא ריאלי, כי הוא נע בממוצע, זה יכול להיות מ-400 שקל, ועד במקרה הגבוה ביותר, למשפחה מרובת ילדים, משפחה שהיא זכאית ועומדת שנים, אבל לא נמצא לה דיור, כי אין דירות, אז היא תגיע ל-3,000 שקל. רגע, אבל... החוק שכירות הוגנת לא אמור לתת מענה גם למי שזקוקים לדיור ציבור? לא, אני, תראי, אני יוזמת של חוק שכירות הוגנת. אני עוד הייתי מהחבר'ה המקוריים, אני חיליק וסתיו, כשיצאנו לדרך. הכוונה הייתה מאוד טובה בחוק שכירות הוגנת, מה שהיום קוראים לו השכירות והשאלה, ורצינו לשים פיקוח על מחירי הדירות, ורצינו לקבוע מהי דירה ראויה, ורצינו באמת ליצור איזשהו מנגנון שיבטיח שכירות ארוכת טווח, כדי שהמשפחות האלו לא יצטרכו כל שני וחמישי לחפש מסגרת לילדים, כי מפנה אותם בעל הבית או מקפיץ להם את הזה. לא הצלחנו לעשות שום דבר מהדברים האלו, הצלחנו באמת ליצור חוק הצהרתי, שיש בו הרבה דברים, אבל אין בו את הדברים המהותיים, אין בו פיקוח, ולדוגמה, קיור אחד יכול להיות בבית במקלחת והוא ישמש גם למטבח. ליצמן סוגר מסעדות שיש שם חלילה וחס העברה של חיידקים, אבל את הילדים העניים אנחנו חושפים לזה. לא ייתכן שלא רצו להכניס סייג שאומר, דירה שאין בה פקק נגד התחשמלות, בחשמל. את יודעת שקופץ הפקק אם קורה משהו? אז היום מסתבר שיש גושפנקה חוקית בעקבות החוק הזה, לכך שיהיה דירה לא בטיחותית מבחינת חשמל. מותר יהיה להעביר חוטי חשמל חשופים במקלחת. יהיה מותר להשכיר דירות לאותם אנשים. מי יתנגד לכל אותם כללים? שר האוצר ושרת המשפטים. שרת המשפטים אומרת, אם אנחנו נבקש קיור נוסף במטבח, אז בעל הבית יעדיף להוציא את הדירה משוק הדיור. עכשיו, זה לא באמת טענה אמיתית, כי כמה עולה להוסיף קיור נוסף? הקיור הנוסף הזה שאולי ימנע עברת חיידקים לילדים, יעלה לו בסביבות ה-300 שקל בממוצע. באיזה שלב החקיקה הזאת? העברנו את הקריאה שנייה ושלישית אתמול, ולא הצלחנו להעביר את ההסתייגויות. אף לא הסתייגות אחת. אף לא הסתייגות אחת, ואני חייבת לומר. ומתי הוא נכנס לתוקף? הוא אמור להיכנס לתוקף עם הפרסום, אבל אנחנו צריכים לזכור. יצאנו עם חוק הצהרתי, גם זו התקדמות מסוימת. לא לכך פיללנו, לא הילד הזה, בלי השיניים האלו, שעקרנו לו את זה גם במו ידינו, אחד-אחד, כי גם, את יודעת מה, גם ליוזמים היה איזשהו אינטרס לבוא ולהגיד, אוקיי, חוקקנו את החוק, עשינו וי. סימנו וי. אני אומרת, יכולנו להתעכב, ומשרד המשפטים היה מתקפל אם היינו כחזית אחידה. ולצערי הרב, גם כיוזמים, לא היינו כחזית אחידה, והיום אפשרנו שהסיוע בשכר דירה יהיה לדירות שהן דירות מופשות, שהן דירות מסוכנות, שהן דירות לא ראויות למגורים, אבל המדינה תיתן להם 1,600,000,000 שקלים מדי שנה. אני רוצה לשאול אותך עכשיו על חוק אחר שאת מעלה מחר, וזה משכנתה בגובה 90%. בערבות מדינה. משכנתה בערבות מדינה, זהו, כן. זהו, זה צריך להשלים שזה בערבות מדינה, כי 90% זה כאילו למשכן את עצמך. לא, אבל... ולכרות לעצמך את הבור, ואנחנו ראינו מה קרה בארצות הברית עם, עם משבר המשכנתאות שם. אז לכן אנחנו באים ואנחנו אומרים, אנחנו נשמור על יציבות הבנקים. זאת אומרת, אם בנק ישראל שם את הסייגים כדי ליצור איזשהו מצב שהבנקים לא יתחייבו ולא יסכנו את הפיננסי, את היציבות הפיננסית שלהם בעבור את המשכנתאות, אני באה ואני אומרת, בוא נחזיר את הגלגל למה שהיה בעבר. המדינה תיתן ערבות בנקאית על החלק היחסי. עד ל-90% מאותו מימון, זאת אומרת, אם היום זה בסביבות ה-70% הבנק יכול לתת, מאותה סעיף של משכנתה מכוונת אפשר לתת ערבויות, צריך לזכור. שאנחנו מדברים ערבות רק על החלק היחסי, וצריך לזכור שאנשים הללו צריכים עדיין לעמוד בקריטריונים של בנק ישראל, שלא יעלה על סכום מסוים, כי הם צריכים לעמוד ב-33% החזר מההכנסות שלהם. היום הזוגות האלו הולכים לשוק האפור, מתחייבים בצורה מטורפת, כולם יודעים ועוצמים את העיניים, הם משעבדים את העתיד שלהם, ומה החלופה? זה או זה, או לסחור דירה לנצח, ומה שהיום אתה 40% מההכנסות שלך, יהפוך להיות כשאתה פנסיונר 80% מההכנסות. לסיום, כיוון שזה מאוד קשה להיות סוג של סיעת יחיד באופוזיציה, ומדברים עלייך כמי שאמורה להצטרף לגוש.
זה כבר נורא. לא, אני הולכת להקים מפלגה עצמאית, נפרדת, שתהווה אולי את לשון המוזניים, ולכן יהיה אלו שיחליטו או אלו שיחריעו מה יהיה אופייה של המדינה ומה יהיה אופייה של הממשלה הבאה. אני יודעת שהציבור רוצה בי בכנסת, ואני יודעת שהוא ייתן לי מספיק כוח כדי להביא לשינוי אמיתי, כי השיטה השתרשה בכל המפלגות הוותיקות. מפלגה שאת עומדת בראשה? בוודאי. לא מתחברת, לא למשה יעלון, לא למשה כחלון. אני אומרת לך, כוונתי להיות זו שתוביל את הנושא, לא רק החברתי, החברתי והאזרחי במדינת ישראל. אני אדבר על העסקים הקטנים, אני אדבר על הפנסיות, אני אדבר על הדיור, אני אדבר על המשכנתא 90%, אני אדבר על כל אותם דברים. אני לא, ראשית, כולנו לא ימצאו לא את משכנתא 90%, לא את הדיור הציבורי. יש תמיד ככה בשוליים. אני לא מתכוונת להיות בשוליים, אני מתכוונת להביא שינוי אמיתי ולהוות את הבשורה לכל אותם אזרחים שהיום קורסים תחת השיטה ותחת האג'נדה המאוד לא חברתית במשרד האוצר. איך תרכיבי את הרשימה? מאנשים טובים שאני יודעת שיום לאחר מכן... את תבחרי אותם? אני ואני אתייעץ עם עוד גורמים שיש להם קצת ניסיון בתחום, וגם יודעים אחד, את העבודה. אחד שעשה את זה הרבה מאוד שנים כאן בכנסת. כן? מייעץ לך? מדי פעם כשצריך, אני גם מתייעצת כן, עם הוא... אנשים שיש להם ניסיון. והוא ממליץ לך ללכת על הכיוון הזה? בוודאי. כמובן, אני מתכוונת להביך חבר הכנסת והשר לשעבר דוד לוי. טוב, זה יהיה מאוד מעניין. כבר התחלתם להקים משהו? כן, אנחנו עוסקים עכשיו באמת בישורת האחרונה של המייסדים, ותכף נגיש... איך יקראו למפלגה? לא, חכי. זה צריך אייטם בנפרד. טוב, חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס, תודה רבה לך. תודה לך.